איזושהי קורלציה בין שתי הירושות האלה שאתה משאיר בתחום התשתיות ובתחום האומנות? כשאני עוסק באבן, לדעתי, זה לא בא מהניסיון להוריש משהו כמשהו לעתיד, למרות שיש בזה משהו, האבן תישאר באיזושהי צורה, גם אם היא תהיה קבורה, גם אם לא יראו אותה, גם היא תישאר כאבן באיזושהי צורה, כך שיש איזו משמעות לזה שהיא חיה הרבה מאוד שנים, אבל אני מרגיש שההתעסקות שלי באבן היא לא דווקא בגלל ההרגשה של המורשת, היא קשורה יותר לאופי או לצורה שאופיינית לי מבחינת הרצון למצוא אתגר, משהו קשה, משהו חזק, כי במידה מסוימת יש לי אישיות חזקה, גם במובנים אחרים, ואני עם האבן, יש לי איזה מין מלחמה, ואני הרגשתי כשהתחלתי עם האבן, שהיא מדברת איתי. חומרים אחרים, אני כמו דרסתי אותם, כלומר הם היו חלשים מדי בשבילי. עוד שהאבן, בגלל ההתנגדות הקשה שלה, היא נותנת לי אפשרות להגיע לאתגר שאני רוצה. כך בימים אלה, עצם ההתעסקות בנושאים שאתה מתעסק, בשיבולים, יש כל כך הרבה פשע, ויש כל כך הרבה פוליטיקה, ויש כל כך הרבה נובורישים בארץ, ואתה מדבר על שיבולים. כאילו, זה לא קצת, מה זה נאיבי, זה אנכרוניסטי, זה הפגנת נגד, מה זה הדבר הזה? יש פה איזה דיבור על שדה שהוא חיטה, אבל הוא שדה מסודר. הוא לא שדה שהוא משהו פראי, כמו שהוא גדל בשטח, כן? אלא הוא משהו שבעצם הוא הולך להיות ארוז. אני גם שמתי פתק על כל אחד, זאת אומרת מספרים, השארתי את הפתקים על הגבעולים האלה, על הברזלים, כי זה בעצם היה כמו סחורה עוברת לסוחר. כלומר, מה שקורה היום זה שבעצם שדות החיטה שהיינו מגדלים, זאת אומרת, אנחנו, שהיינו יחד עם הטבע, בעצם התחלנו להיות ממוסחרים. זה בעצם היה הסימבול שהיה שם בתוך המסגרת הזאת של השדה ששמתי בגלריה. יש משהו שאני מתחיל לראות, זה הסוג טיפול שלך, הטיפול, זאת אומרת, נכון. גם כשיש את צורת הרימון, וכבר ברור לצופה של הרימון, יש איזשהו משהו באובר טיפוליות שאתה מטפל בו, שאתה מרגיש עוד איזשהו חותמת של תבלית, אני רואה בו. אתה רואה תבלית כי הרימון עשוי מחלקים חלקים, אבל גם הרימון שמתפוצץ עשוי מחלקים חלקים. כן. אבל מה שאתה רואה בזה, דווקא הסימנים האלה, מהסוגים האלה. כן. כן, זאת אומרת, אני עובד הרבה עם מה שאני קורא חיתוך ושבירה. חיתוך ושבירה. זה אלמנט מאוד חזק אצלי בתוך הפסלים. החיתוך והשבירה, להבדיל מי, יש פסלים שעובדים והם מאוד מחליקים. אני לא אוהב את החלק, אני אוהב את המחוספס דווקא. כן. וחיתוך ושבירה, כשאתה מכוון לו את את הקווים, אתה מקבל ביטויים הרבה יותר חזקים מאשר, זה לא קווים מבולבלים, כן? יש להם כיוון זה, תמיד. זה בדיוק כמו שרציתי להגיד, אתה חייב לסדר איזשהו סדר שהניתוץ והשבירה יהיו בעצם קצת יותר אפילו מוקצנים ודרמטיים. נכון, זה חלק מהצורה. זה חלק מהצורה מנוטץ. בביטוי בתוך האבן. Okay. אפשר לראות שהרבה פסלים שלי הם פסלים דקים. כלומר, אין להם עובי גדול, כן? ויש פה כמה דברים שמצד אחד, זאת אומרת, היה חיפוש
אפשר להגיד שאתה יודע, במידה מסוימת הם כאילו דו-ממדי, זאת אומרת, הם לא דו-ממדים, יש להם נפח מסוים, אבל הם מאוד, בחלקים שלהם הם מאוד דקים. היה אפילו איזה פסל שנמצא שם בתיאטרון גבעתיים, שבו אני הלכתי עם האבן כאילו עד הסוף, עד הקצה, וזה קורה לי בהרבה מקומות שאני מנסה להגיע לגבולות החומר. רגילים לחשוב על אבן כחומר, כחומר שמחבס מסה גדולה, ואצלי זה בדיוק הפוך. אני הולך לדברים שהם מאוד דקים. למעשה העבודה הזאת עמדה בתערוכה על עגלה. אני קראתי לה התנחלות, היו בה כאן בכל החורים, גם כן, זו הייתה תערוכה ששילבתי זיתים עם אבן, או חרצני זיתים עם אבן. בעצם כל הפסלים היו בהם דברים כאלה. כשאתה שם אותם בטבע, אז הכל נופל, כן? אז, אבל בעיקרון, זאת אומרת, מה שיש כאן זה מין, זה מין קנטר מיתים כזה, שהוא בעיקרון יש לו כאילו בתים בתוך המסגרת הזאת, וחיים שם אנשים. אני קראתי לזה התנחלות, לדבר הזה, שוב, מאותה סיבה שדיברתי על הבעייתיות שאני מרגיש בנושא של ההתנחלות, ולכן שמתי את זה על הגלה גם, כי זה משהו שהוא לא קבוע, הוא נייד. בעיקרון, הציק לי אז הנושא של ההתנחלות, לא בגלל ההתנחלות, ולא שאני כל כך מתנגד להתנחלות. היה איזושהי תקופה שמסעתי בגדה אחרי שהיה חופשי, ואחר כך הפסיק להיות חופשי, ואז התחלתי להרגיש שאני הסתכלתי וראיתי שכל המקומות שישראלים יושבים מגודרים בגדר. וזה הפריע לי, כי פתאום הרגשתי בעצם, למה אני בגדר? כי זה לא שלי, אז אני מתגונן. וזה הפריע לי שהמצב הוא כזה, והרגשתי שכאילו אני נכנסתי לאיזשהו מקום שאני לא, אולי לא צריך להיות בו. אז לא שאני מתנגד אם אנשים רוצים ללכת לגור בכל מיני מקומות, אבל המאבקים שנוצרו כתוצאה מזה יצרו לי איזה מין הפרעה, ולכן זה היה חלק מהביטוי. סילה, זה פה נקרא צפייה, למה צפייה? צפייה יש לה הרבה קונוטציות בעברית. זאת אומרת, כשאתה לוקח את המילה בעברית, אתה שומע צפייה, אתה שומע ציפייה. כן. הפסל כולו, הוא כולו בעצם עשוי בצורה מאוד מתוחה, כן? הוא אבן מאוד כבדה בתוך קבלים שמייצרים איזה רשת, ובעצם זה מין, אם רואים את הצורה שלו, היא צורה של עין, כן, עין שיוצרת את הצפייה והציפייה ובוחנת ומסתכלת. וזה חלק מהסיפור. יש פה גם, העמדה של הפסל היא באופן מיוחד עומד בצורה הזאת, שהיא בעצם בכיוון מזרח-מערב, כאשר השמש בבוקר היא מאירה אותו והאור חודר דרך החורים, אפשר לראות את זה אם מסתכלים ברחוק, ואותו הדבר אפשר לראות בערב. כלומר, יש לזה אפקטים של צללים ואורות בתוך המסגרת הזאת בשעות שונות של היום.